תכף נרגיש את זה כאן. ארץ קטנה עם חלוק, אנחנו פקק בפתחו של בקבוק, צריך לבלוע כפית בדיוק, לפי בחירות ובין שיווק לפיהוק. כל הכבוד קדושים, סיכויים קלושים להתפס מקום, אפילו הימים קשים. אנשים מוכשרים וחברים שלי יקרים שהולכים לעלות לבמה ולשיר את השירים שבדרך כלל אני רגילה לשיר אותם, והיום פשוט. ואני רוצה להזמין ברשותכם את האורח הראשון שלנו היקר ביותר, את אסף עמדורסקי. לא יפגע בך סיכת פרפר,
בשערך תהי קטנה מאומה לא יפגע בך אני אהיה גדול גם בשבילך דברו שפתיים יחפות דברו עיניים כל עוד חלב נוטף מחילך חדיי בשתי ידיים חבקי לבים גדולים מתוך שנתם עולם חדש לדוח אני אתן לך כבר במדע כחול את מגלה כמה חשוב להיות פתאום חצי ירד בתוך האפלה עולם חדש וטוב אני אתן לך כבר במבט כחול את מגלה כמה חשוב לראות פתאום חצי ירח קורץ צהוב צהוב מתוך האפלה שפט נחה על הים אם תקשיב למוזיקה כל העולם ראש
של רושם גוף תשוקות והזיות מי אמר שלא נותנים בכיף מי אמר? מי אמר? לא כיף לנו פה בטילבוץ בחולון? אתה מאמין תהיו בכיף שיר שקם עם הבוקר בא שוטר יום נפתח אל הדרך יוצא רוצה נסחר שיר בכיף שיר שקם עם הבוקר בא שוטר יום נפתח שבא דודי לוי, בבקשה. הוא קיבל הזמנה לבנות ספינה שתפליג ממקום למקום עם 30 תותחים ומאה מלאכים ותבליט של אריה בחרטום זה פרויקט אמיתי לנשק מלכותי הוא מכיר את זה לא מהיום הוא שכלל כידונים, תותחים מגינים וספינה זה נשמע כמו חלום ובתוך סדנאות המתכת הוא מכיר כל פריט ופריט גאוות יחידה היא הלחם של התעשייה האווירית היא יועץ החצר בשביל
פרטי התוכנית וגם נוגה חורוש של המלך עצמו להתאמך בספינה צלבנית. הוא עבד ברצינות, זו חצי אומנות וחצי עבודת נמלים. הוא נתן את כולו, גם הצוות שלו לא נתן מנוחה לכלים. ובתוך סדנאות המתכת הוא מכיר כל פריט ופריט. גאוות יחידה היא הלחם של התעשייה האווירית. עברו 10 שנים, נשארו תיקונים ופרגים אחרונים לחזק, אבל אז התגלתה מחלה בחיטה, היועץ כבר החל לחבק. הוא עבד כל שעה, לא הביט בשקיעה שנפלה כמו שק על גבו. הם ייתנו לו תמיכה וארמון המלוכה, אבל הם גם ייקחו את ליבו. אז הייתה ישיבה ממושכת, הם בדקו כל פריט ופריט והחליטו יותר חשוב לכם מהתעשייה האווירית. הוא שוטט ותוסכל ברציפי הנמל ואחר כך עלה לסיפור. הוא שחרר כיתורים, תותחים מגנים, כפנית לסינה או כיוון. לחשוב מה יקרה, כבר תאמר יהיה. הוא כיוון אל מיצר הסלעים, כמו ענר תמץ, חלומו התנפץ, וטבע בגנים הקיים. ובתוך סדנאות המתכת הוא הפך למין דמות ציורית. כבר מאז אגדות אין הלחם של התעשייה האווירית. תודה רבה. דודי לוי. תודה רבה, דודי. תודה רבה. תזמרת הבאה, אתם בטח יש לכם את כל התפקידים שלכם, את התפקידים שלה בבית שלכם, בטח את האוסף האחרון שלה. אני רוצה להזמין לבמה, בבקשה, את אורנה בנאי. אורנה. לשיר שיר מהתוכנית האחרון שלי? חזקה מהרוח, שיר שכתבה מלחינה אנונימית, קורין אלן. שקורה בגללה,
לכם, תודה. תודה לקוראים. תודה רבה, תודה רבה. את השיר הבא, אני הולכת לספר לכם סיפור קטן, זה שיר שנכתב, שאהוד מנור כתב את המילים שלו, שהייתי קטנה ואימא שלי הייתה נוסעת הרבה לפריז, והייתה אומרת לי שאני לא אהיה לבד, הייתי נשארת פה בארץ, והייתה אומרת לי, קוראים תסתכלי על הירח בלילה, ואני אסתכל מפריז על הירח, וזה אותו ירח שאני רואה, תראי, וככה את לא תרגישי לבד. זהו, ככה פתרה לי את הבייביסיטר. את השיר הזה הולכת לשיר, חברה נפלאה, שחקנית, שאתם לא יודעים שיודעת לשיר, אבל תכף תראו כמה שישר יפה. רוצה להזמין את אורלי פרל. קודם כל, אני רוצה להגיד משהו, קצ'ן, שאני נורא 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 שמחה שהכרתי אותך. באמת, זה כמעט, לא כמעט, זה מין הגשמת חלום כזה. באמת. בכלל, השיר זה הגשמת חלום. זה א' וב' עם קורין הלל, זה כאילו, וואו, חוזי חיטמן בא לבקר, חלום עליכם. ממש. אז באמת, תודה.
תודה רבה לאורלי. זהו.
כשרוח בנשמתך פועל. כשבחושך אתה יושב לבד, כשהשמש לא מנסה לגעת, כשהפחד אוחז בך לאט. כשצוחקת מחשפת היער, כשצורח חורב על החלום, מתקרבת והיא חדה קטעה, מתגנבת איזו תחושת אסון. אז מתוך החפורץ מעיין ומתגבר ומתגבר, חבר היקר שלי, שאני הפקתי לו את התקליט הראשון שלי, והוא הפיק לי את הדיסק האחרון שלי, את ערן צור. לבד לגרון מסורתת רתק
שניתרתי את קוראים של המועדונים, וזה משהו שגדלתי עליו, ובגלל זה רציתי לשיר את מותק, פאנק, נוסח קולנוע דן. Yeah.
היינו ביחד בצבא, זמרת ענקית, מלחינה ענקית, אישה שאני חייבת לה המון. אני רוצה להזמין את יהודית, יהודית רמוץ. רק מוכרחה להגיד לכם שכשקורין הזמינה אותי להופיע בערב, להתארח בערב הזה, היה לי קשה מאוד לבחור שיר אחד מים השירים הגדולים לדעתי, לטעמי, שקורין כותבת. אני רוצה להגיד לך על הבמה הזאת שאני מעריצה הגדולה שלך. Yeah.
נדיר. ביגון. אין לי ארץ אחרת, גם אם עד מתים בוערת, רק מילה בעברית חודרת אלוקיי. חולון, שתמך בערב הזה, שבגללו הערב הזה, מוטי ששון, בבקשה. יש לכם ראש עיר גדול. Oh,
מיד הסרט הישראלי, הבית ברחוב שלוש. בחצות, לאחר החדשות, קונצ'רטו לפסנתר ותזמורת של שומן, מתוך תחרות רובינשטיין. האומנים, הקהל והשירה בציבור. אהוד מנור עם גבי ברלין, אפי נצר ושרה לשרון. הדור הישן והדור החדש. שירה בציבור, התופעה. שבועות בערוץ הראשון.